ציון ביתרון של 20 נקודות. עכשיו גלי הולך לטבעת. עם דלגדו פעם נוספת, עכשיו קוביין, דלגדו איזו ריבאונד, עוד אחד שלו מול וויטי, אומר לו, לא אצלי, חביבי. רואים פה את העוצמה של דלגדו שנתקע בלוח, ועכשיו הוא נתקע בוויטי. סוסה מנסה ללחוץ את המילטון, אבל המילטון פותח, מעבירים, רץ עד הצד השני, נותן כדור לוויליאמס, שעולה גבוה מעל הטבעת. קשה על בריימו, בטח ביד שקרובה יותר לבריימו. תראה את הסבסוב הזה, תראה את תומאס, איך הוא עובד יפה, איך הוא מפרפר את כולם, איך הוא חורך פה את ההגנה. 10 הפרש, 67, 57, ירושלים. הופ, חפש אותי אדון אמיתי, אני הולך כל הדרך לטבעת, תראה את הריחוף הזה. המהלך של המשחק, אחד וחד. נראה, אולי זה ישנה קצת את העניינים פה. תומסון לדלגדו! צריך להגיע לשתה פריקה. מזל שיש. מזל שיש את דלגדו. עכשיו, כדור המגרש שלם! די-ג'יי קליין לפוסטר! מסירת הקווטרבק הזו של קליין. אדם מרוכזת ומרשימה התקפית. 14 נקודות בהתקפה מתפרצת, ואנחנו לא סופרים. שטח הקדושה עולה איסי, כל הדרך מרים את זה לדני ארדיה. אנחנו יוצאים למקבץ הודעות בסיומה של המחצית הזו. רק נגיד, אלייג'ה בריינט עם 12, ג'יי כהן עם 10, הבולטים במכבי, 13 לוויליאמס, 13 לסמית, באפול ו8 לגינת. דגלס לפוינט, אליהו מכניס כדור נפלא לג'ונסון, אבל איזה חסימה של אריק תומסון. קצר של סקוט סאקס. בונים סופלדין, לא צריך למסור כי יש את כל הדרך. עד הטבעת, ג'יימס פלדין, מעניש. תראה את ברטימור, לא רואים אותו בפריים, הוא באופסייד. אבל זו הזווית הנכונה, תראה. ורגס יורד עם הגב, לאן הוא הולך ורגס? תעצור את הכדור, מה אתה הולך לחפש את ברטימור? פלדין, רק דיברנו עליו. הוא כבר עם 4 נקודות ואנחנו מזכירים לכם את החידה. קופי, שולח את זה לג'י ג'י קליין. מקפיץ את לפוסטר! איזה עלי! חיכה וחיכה, ובוא נראה את זה בצד השני.